שרק, יא אללה, בונה, אתה אכלת כמו חזיר. די, כבר. חבל לך על הזמן, יא שמן, יא מגעיל. תפסיק, נו, כמה קציצות, נו. איזה קציצות, יא חזיר, יא מגעיל, אכלת, אני אומר לך, אתה שמן. תפסיק כבר, אני אומר לך, אתה מי שמן, יא חתיכת מגעיל אחד, אני אראה לך. הנה, אתה רואה שם, בדיוק על הכוכב הזה. אני ואמא שלך אכלנו ארוחות צהריים, אחרי זה. אני לא רואה שום כוכב, איפה? הנה שם, תסתכל, אתה לא רואה, הנה. זה הכוכב, ואני והיא, מה עשית? סימן שזה נכון, אתה רואה, אין מה לעשות, אתה מניאק. אמא שלך זונה ופתחנו את 4 חמורים אתמול בלילה. די כבר. באמת, אני אומר לך, עשיתי עליה, התחרתי עליה תוך שעה. די כבר, אוף, כמה פעמים אני מנסה להסביר לך, אתה לא מבין כמה פעמים, כמה נמאס לי מהחיעור שלך, ודי כבר, הלאה, תן לי שון. יאללה, ממש רחמנות עליך, יא מגעיל. מה חשבת, יא זבל, שאני אעזוב אותך, יא מניאק, יא חרא. די, של האמא שלך הזונה, די. לא עוזב אותך, לא עוזב אותך. אמא שלי, אני קם עליך, אני בזיין לך את הצורה. עוד אחד נהיה עלינו גבר, יא זבל. אל תדליק אותי לפני שאני קם עליך, יא בן זונה, יא מניאק. תקעתי את אמא שלך כל הלילה אתמול. קום, תן לי שון כבר, אתה לא מבין. זבל. אני תכף קם עליך. אני תכף קם עליך, יא מניאק. אמא שלך זונה וזיינתי אותך. אני אשבור לך את הצורה, יא חתיכת כלב. אני לא כלב, אני חמור. אני נמאסת עליי כבר. איזה נמאסתי עליך, אוף, אתה גם כן, אתה מתחמק. כבר, נמאס לי כבר, נמאס לי מהחיים האלה כבר. כולם עליי, כולם לא רוצים ממני.